ערב טוב לכל המאזינים, לכל הקהל הקדוש שצופה בנו. אנחנו מתחילים הפרשה שלנו, את פרשת האבות הקדושים. זאת אומרת, אפילו שמה שכתב הרש"י הראשון בתורה, אמר רבי יצחק, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם, מטה מתחילה התורה ממעשה בראשית. ידוע, כולם מכירים את הרש"י הזה, שלומר לנו הקדוש ברוך הוא, ברא את העולם, ברצונו נתנה להם, ברצונו לקח מהם ונתן אומות העולם. ידוע, הרש"י הראשון, אמר רבי יצחק, יש אומרים שזה היה אבא שלו, של רש"י, רבי שלמה יצחקי. ואז רצה לכבד את אבא שלו, אז את הפירוש הראשון אמר בשם אביו. יש לנו שזה מדרש, טוב, לא משנה. אבל צריך לשים לב דבר אחד, השאלה של רש"י היא על מעשה בראשית. לא היה צריך לפתוח את התורה במעשה בראשית. אז רש"י עונה תשובה על זה. אבל בספר בראשית, עד שנגיע להחודש הזה לכם, שזוהי המצווה הראשונה בפרשת בו. בספר שמות יש עוד מלא את כל הפרשיות האלה עד סוף ויחי, אברהם, יצחק, יעקב, הכל. על זה רש"י לא שואל. שימו לב, זאת אומרת, כל השאלה של רש"י זה רק על מעשה בראשית. אבל על כל מעשה אבות לכאורה, השאלה עדיין במקומה עומדת. אם אתה בא ואומר שיש לך שאלה שהיה צריך להתחיל את התורה מהחודש הזה לכם, כי תורה זה לשון הוראה, צריך להגיד את המצוות הטכניות. התכלס, מה צריך לעשות? אז למה כתב לי מעשה בראשית קודם? פעם שמעתי אחד דרש את הרש"י הזה, דרשן בבית הכנסת, אבל, אבל הוא לא הסביר נכון את הרש"י. הוא אמר כאילו שהוא, מס... כאילו לא היה צריך להתחיל בכלל, לא צריכים להתחיל ישר מהמחומשמות. זה חס ושלום, לא עלתה על דעתו של רש"י, לא לכתוב לנו את כל מעשה בראשית, או את... רק למה להתחיל? במעשה בראשית, היה צריך להתחיל במצוות ולא במעשה, אבל לא שחס ושלום לא, לא נכתוב את זה, אז גם כשדורשים אומרים את זה, צריך לדייק בלשון, אין הכוונה של רש"י שלא צריך את זה, אלא הכוונה, לא היה צריך להתחיל אל המעשה, אלא מהמצוות. טוב, בכל אופן, אבל מה, מה התשובה על כל הפרשיות שלנו, למשל לך לך וערב, רע, מצחק ויעקב, התשובה של רש"י לא עונה על זה. אז זה ודאי לא היה קשה בכלל, גם לרש"י ששאל, הוא שאל רק על מעשה בראשית. לא היה צריך להתחיל את התורה עם מעשה בראשית, אלא מהחודש הזה לכם. אז כתב מעשה בראשית וכולי. מה עם שאר הפרשיות עד פרשת בו? למה רש"י לא שואל על מעשה האבות, על פרשת לך לך? אלא זה ברור שוודאי צריך לומר את מעשה האבות, זה ודאי דבר הקודם לכל. מעשה האבות סימן לבנים. דרך ארץ קדמה לתורה, כל מעשה האבות הללו זה לא סתם, אנחנו למדים מזה לדורי דורות, כמו שנראה בהמשך. אז כל הכוונה של רש"י זה רק למה התחילה התורה במעשה בראשית, אבל זה ברור שחייבים וחובה להתחיל במעשה אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, האבות הקדושים, שהם שורש לכל הדורות כולם. אברהם אבינו שזו הפרשה שלנו מתחילה איתו. סוף פרשה קודמת, אברהם נולד, כן? אבל לך לך אל, אברה... אל הארץ אשר הרקע, כאן, לניסיון הגדול שאברהם אבינו עבר. עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, כמו שכתוב בפרקי אבות. יש דיון בראשונים, מה בדיוק העשר? מה היה הראשון? מה היה השני? רוב ככל הדברים המפרשים, הרמב״ם וכולי מסכימים, אבל יש כמה ויכוחים על כמה ניסיונות. מה בדיוק למנות, מה היה קודם, מה שאברהם נפל לאור כסדים, לאור המרפל, אמר, אמר פה להפיל את אברהם אבינו לכבשן האש, שהרי באו לנמרוד, אמרו לו תשמע יש פה איזה אחד חרדי, <חרדי> שמחזיר בתשובה יותר מדי, <חרדי> אז הפילו אותו לאש לכבשן האש, וחז"ל אומרים על זה, יש פסוק בשיר השירים אני חומה, אם חומה היא, בסוף, בסוף שיר השירים, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. אומר המדרש, הפסוק הזה נאמר בשעה שהפילו את אברהם אבינו לכבשן האש. וכולם מכירים. את הסיפור, הכל בגן לומדים את זה, כן? בגני ילדים, האדם, איך שהוא מתחיל לפתוח את עיניו, אנחנו מספרים את הסיפור לילדים. איך שאברהם אבינו שבר את הפסלים, ובא איזו אישה, זה כל זה מדרש של רבותינו, אבל מתארים את זה לילדים. לצערנו היום, בעוונותינו, יש כמה הוראות של המשרד החינוך הזה. שלצערנו אומר, לא, אל תלמדו את זה, אל תלמדו את העקדה, אל תלמדו את זה, זה מפחית את הילדים, זה זה, השם ירחם. המסורת שלנו לא נולדה היום, ואנחנו מספרים את הכל כמות שהוא, כולל מדרשי חז"ל, וברוך השם, אף אחד לא נכנס לטראומה, ואף אחד לא קיבל איזה התקף, לא יודע מה. אלא בעוונותינו, שלא הולכים לפי הדרך המסורה לנו מדור דור, אז יש כל מיני חכמולוגים. לא, אל תספרו את זה, אל תגידו את זה, ותעשו ככה, ותאגלו פינות, ותגידו ככה, ואת זה אל תגידו. יש להם הוראות, לגננות ולילדים, כל מיני שינויים. זאת התורה לא תהיה מוחלפת, שהיינו קטנים, אבותינו ואבות אבותינו סיפרו לנו הכל. כן, אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לשחוט את יצחק. לשחוט, זה מפחיד את הילדים, מפחיד את זה. אה, ברוך השם, אף אחד לא הופחד. על הסיפור הזה הידוע שאברהם אבינו שיבר את הפסלים בעודו זה ושם את המקל בידו של הפסל הגדול וכולי וכולי. בא, שיבר את כל הפסלים. בת תרח אבי, מה הולך פה? אמר לו, לא, שמע, איזה אישה אחת הביאה איזה תקרובת לעבודה זרה ורבו על זה, כולם השתוללו פה, הלך מכות, אל תשאל, משטרה הבאנו. מה? בסוף הפסל הגדול שבר את כולם. אבא שלו אומר לו, תגיד לי... אתה יודע מה, הם לא יכולים לזוז, לא יכולים לדבר, מה שברו, כן שברו, אמר לו, אז מה אתה עובד אותם? איפה השכל לעבוד פסילים? וככה אברהם אבינו עבר היסטוריה, אברהם העברי, הוא מעבר הבנה וכל העולם כולו מעבר. הוא לא ליקק דבש עד שהגיע למה שהגיע. קם בבוקר, הוא אמר, אולי השמש זה האלוהה, הנה היא זורחת. פתאום רואה, לא, אבל הירח החליף אותה, אז מה הולך פה, הירח, השמש? בגיל שלוש הכיר אברהם את בוראו, עד שציץ עליו בעל הבירה, אומרים חז"ל, אמר לו, הנה אני נגלה אליך, תחשבו, מי אבא שלו, טרח, איפה הוא גדל? אין לו, מה, כל שם השם מרחם, הכל עבודה זרה באלילים והכל השם מרחם, אבל אברהם אבינו גילה ומצא את בוראו. הגיעו לנמרוד, אומרים לו, תשמע נמרוד, יש פה משהו, מה, הילד הזה מתחיל להחזיר בתשובה פה. אה, מחזיר בתשובה, להפיל אותו לכבשן האש. אומרים רבותינו, באותה שעה היה דיון בשמיים. אמרו מלאכי, מלאכי מעלה. הקדוש ברוך הוא, אם חומה היא, אם אברהם אבינו יעמוד כחומה בצורה, אברהם אבינו לא ידע שהתרחש לו נס. הפילו אותו לכבשן האש, וניצול. הרן, כתוב שהוא הלך אחריו, הוא לא ניצול, אבל בכל אופן כוונתו הייתה לטובה. הרן, כוונתו הייתה לטובה. הוא קיבל על זה שכר, וילך, אתם יודעים, באמת יש שאלה מאוד גדולה. אומר את זה, נדמה לי, החזקוני. יונה הנביא, קראנו את ההפטרה שלו בחג, ביום כיפור. מה העניין להציל את ננבי? למה הקדוש ברוך הוא הלך ושולח את יונה הנביא, לך תתרה בננבי העיר הגדולה הזאת, שיחזרו בתשובה. יונה בורח ונפל לתוך מאה הדגה וכולי, כולם מכירים את הסיפור, מה ראה הקדוש ברוך הוא להציל את נינווה, מה? מה? יש הרבה אומות העולם, לא ראינו בכל הנביאים ששולחים נביא ועד כדי כך להציל אותם וכולי, מה דווקא נינווה? כותב החזקוני, אחד מגדולי המפרשים על התורה, דבר מבהיל, הקדוש ברוך הוא שילם להרן הרי הר"ן, כמו שרואים בפרשה, ויבנת ננבה, ויבנת ננבה, ננבה זה מהצאצאים של הר"ן. כמה אלפי שנה אחר כך הקדוש ברוך הוא משלם לו להר"ן, שהוא הלך עם אברהם אבינו, אבל הוא לא היה דרגה כמו אברהם אבינו, שנפל לתוך כבשן האש בגלל אברהם, אז לא נעשה לו נס. אבל סוף כל סוף הר"ן עשה משהו לקראת הבורא עולם, לכבוד הבורא עולם, כמה שהוא לא ידע, סוף כל סוף כל העולם כולו לא היה יודע מה זה. הקדוש ברוך הוא, מה זה, היה כלילים, אז הוא הפיל עצמו לכבשן האש, לא נעשה לו נס כמו אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא שילם לו לצאצאיו, כמה אלפי שנה אחר כך, שהם, הקדוש ברוך הוא ידאג שהם יחזרו בתשובה, ננבי העיר הגדולה, ולכן הקדוש ברוך הוא עוד פעם שלח את יונה הנביא, ועד שאמר להם ננבי נעי פחד וכולי, וכו. למה? זה קיבול שכר על מה שהר"ן פה בפרשה שלנו, הלך ומסר נפשו ביחד עם אברהם אבינו. תראו, השתבח שמו, שום מעשה טוב לא הולך לאיבוד. אם לא יועיל לך, יועיל לצאצאים שלך, בדור הבא או בעוד כמה דורות. ככה אומרים המפרשים, למה ננבה בדווקא? בכל אופן, אברהם אבינו הושלך לכבשן האש. אברהם אבינו לא יודע שהתרחש לו נס. אומרים רבותינו על המדרש, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. מי זה טירת כסף? זה עם ישראל שנמשלו לכסף, שנאמר כנפי יונה נכפה בכסף, ועברותיה בירקה חרוץ זה עם ישראל. אז אם אברהם אבינו יעמוד כחומה בצורה, ולא יעשה חשבונות, וידע שהקדוש ברוך הוא אמת, יתרחש לא נס, לא יתרחש לא נס, הוא מוסר נפשו על קדושת השם, אם כן מצאנו פה בסיס לבנות את עם ישראל, יתחיל פה משהו. הרי הקדוש ברוך הוא חיכה. לראות למי אפשר לבנות את עם ישראל, למי אפשר לתת את התורה. נוח, לא הלך, שם וכולי, עד שהגיע לאברהם אבינו. גם אברהם אבינו עדיין לא נשלם הבירור, היה ממנו ישמעאל, ואחר כך ויצחק. יצחק גם לא נגמר הבירור. היה ממנו יעקב ועשיו. יעקב כבר בירר ובירר ובירר את כל ניצוצות הקדושה, את כל החלק הקדושה, יעצרו ממנו שבטי יעק, קדושי עליון, 12 שבטים. ירדו למצרים, ואז עם ישראל בנה את עצמו מאברהם אבינו. אבל הכל נבנה על אברהם אבינו. הביטו אל אברהם אביכם, ואין שרה תחוללכם. אנחנו, אין לנו מושג מה האבות הקדושים עשו לנו. את הקרקע שהכינו לנו לדורי דורות. אומרים רבותינו, אם אברהם אבינו יפיל עצמו לכבשן האש, אם חומה היא יעמוד כחומה בצורה, נבנה עליה טירת כסף. נבנה עליו הוא הבסיס ההתחלתי, איתן האזרחי, אברהם אבינו נקרא איתן, כן? ואז נבנה עליה טירת כסף, נתחיל פה, אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אם אברהם אבינו לא ימסור נפשו על קידוש השם, ולא ברור לו במאת האחוזים את מי זה בורא עולם, אז עדיין לא הגיע הזמן, צריכים לחכות עוד כמה דורות. אמר הקדוש ברוך הוא, אמר אברהם אבינו לה הקדוש ברוך הוא, אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. אומר המדרש, אמר אברהם אבינו, אני חומה, ולא רק אני חומה, ושדי כמגדלות, מה זה שדי כמגדלות אלה שיצאו ממני? המדרש אומר, חנניה, מישאל ועזריה, חנה ושיבת בניה. כל מי שמסר נפשו על קדושת השם, אינקווזיציה, שואה, עם ישראל, עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבעך, אומרים רבותינו על הפסוק הזה. עם ישראל לכל הדורות, מאיפה זה יצא? מאיפה הכוח למסור נפש על קדושת השם? אברהם אבינו נטע את זה לדורי דורות. חושבים, <laughs> חושבים שמה, אברהם, אברהם, יצחק ויעקב, הם תבעו בדורות שלהם לדורי דורות. אומר, הקדוש, אומר אברהם, לא רק אני, אני חומה, ודאי. ושדייקה מגדלות, גם בניי אחריי במשך כל הדורות, ימסרו נפש על קדושת השם יתברך. וככה באמת היה, איך עם ישראל שרד? איך שרד? מסירות נפש של האימהות הקדושות, של האבות הקדושים, מסירות נפש על הכל, לא רק מסירות נפש. הורגים אותך או שתעבוד עבודה זרה. היו דורות שהיה מסירות נפש או, או הרוג או היצלב, כמו שכותב הרמב"ן. מסרו נפשם על קידוש השם. אבל היה, היה גם מסירות נפש על, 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 על דברים של קיום המצוות. באירופה, בכל מיני מקומות, שצריך לטבול במקווה. היו שוברים כקרח, שלג, לטבול במקווה. מסרו נפשם על, על מצוות הטבילה. מה זה, מאיפה זה יצא? אלא זה הסתבח שמו מסירות נפש, למדנו מאברהם אבינו. אז עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. והניסיון הראשון הפיל עצמו לכבשן האש עם נמרוד, ועמד בזה. ניסיון השני, לך לך מארצך, ממולדתך, הפרשה שלנו, לאן אני הולך? איפה? מה? מו? איפה? אה, למה ללכת? מה לעזוב את כל בית אביו, ויהי רעב בארץ. רעב? פתאום לוקחים לו את שרה, תחשבו מה עבר אברהם אבינו, זה לא יאומן. עשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. אז לכן, ודאי שהתורה צריכה לכתוב את זה. כל מה שרש"י שאל, לא הייתה התורה, התורה צריכה להתחיל מה, ממעשה בראשית אלא מהחודש הזה לכם, על העניין של מעשה בראשית, אבל לא להתבלבל, לא הכוונה של רש"י לא לכתוב את זה בכלל, חס ושלום, אלא להתחיל את התורה מהחודש הזה לכם. ואז זה רש"י מתרץ, שקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברצונה נתן לנו, ברצונה לקחה ממנו, אבל כל זה רק על בריאת... אבל רש"י לא שאל על כל המעשה האבות, על כל ה... זה ודאי שלא, ודאי שלא, כי זה ודאי צריך להיאמר לפני הכל, לפני כל התורה כולה, יש את האבות הקדושים, שהם עשו פה את הבסיס. לכן, יש בגמרא, במסכת עבודה זרה, בדף כ"ה, הלא הם כתובים על ספר הישר. מה זה ספר הישר? יש כמה דעות בגמרא. דעה אחת זה ספר שופטים שנאמר שם, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, זה אמורה אחד אומר, אמורה שני אומר, זה ספר דברים, שנאמר שם, ועשית הישר והטוב. בהרצאות הקודמות אנחנו דיבר, דיברנו על זה. הדעה הנוספת בגמרא זה ספר בראשית, נקרא ספר הישר. שהם האבות הקדושים שנקראו יש... ישרים, זה ספר הישר. כל האבות שאנחנו מתחילים מהפרשה הזאת, אברהם, יצחק, יעקב, שבטי יה, יע, עד כניסתם לשעבוד מצרים, סוף חומש בראשית תחילת שמות, כל הפרשיות האלה זה ספר הישר. ולכן הספר הישר הזה מלמד את האדם איך להיות ואיך לחיות. בזה נסביר דבר תמוה. כולם מכירים את זה, אבל נקרא את זה מתוך המקור, כי הרבה רק שומעים את זה, ואולי אבל איפה המקור? בתנא דווה אליהו, בפרק כ"ה אליהו רבה, זה אליהו הנביא, שלימד את רב ענן, כמו שאמרה, מספר, מסכת כתובות, אליהו הנביא. מה הוא אומר אליהו הנביא? לפיכך הייתי אומר, שכל אחד ואחד מישראל חייב לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. אולי נקרא מלפני כן, מה זה היה לפיכך, אז זה. אולי נקרא מתחילת הפסקה, ונבין מה הולך פה. כי באמת, אדם חייב לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. מה, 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 מישהו מעלה על דעתו שאנחנו יכולים להיות כמו אברהם אבינו? בניסיונות שהוא עמד, בקשיים של... מה? איך נהיה עם אברהם? מה? יגיד לנו לשחוט את הבן? להפיל אותנו לכבשן האש? מה? מה בדיוק? מה זה מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אבל בואו נתחיל מתחילת הפסקה, נבין מה הולך פה. אז נקרא מההתחלה. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי השם אלוקיך. את כל, כן, ברוך המקום ברוך הוא שבחר בישראל מכל מעשי ידיו. וקנה אותם קניין גמור, וקרא אותם בנים ועבדים לשמור. לפעמים הוא מדבר עמהם כמו שהוא מדבר עם הרבים, כן? הבנים אתם להשם לה, אלוקיכם, את בני ישראל אמור. לפעמים הוא מדבר עמהם כמו שהוא מדבר עם היחיד. הפסוק הראשון של עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך. לא אומר אנוכי השם אלוקיכם. אז פעם הקדוש ברוך הוא מדבר עם עם ישראל בשפה של לשון רבים. ופעם בשפה של לשון יחיד, וכל כך למה, אומר תנא דוו אליהו, אלא בשביל האהבה שהוא אוהב אותם, ובשביל השמחה שהוא משמח בהם, לכן הוא מדבר עמהם בלשון יחיד ובלשון רבים. אתם חשובים בעיניי, היחיד שבכם הוא כמו הרבים, כולכם כעם ישראל, כביכול הוא אוהב אותנו. לפיכך הייתי אומר, אומר תנא דוו אליהו. שכל אחד ואחד מישראל חייב לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב, שלא קנו האבות העולם הזה והעולם הבא ואימות בן דוד, אלא בשביל מעשיהם הטובים. וכך שנו חכמים במשנה, כל אחד ואחד מישראל חייב לומר, בשבילי נברא העולם וכולי. אז מה הפשט? מה? גם מה זה, לפיכך הייתי אומר, יש פה קשר בין שני המאמרים, בגלל שהקדוש ברוך הוא, מה, מה הפשט פה? בגלל שהקדוש ברוך הוא, הוא פעם מדבר איתנו בלשון רבים, פעם בלשון יחיד, וזה מחמת אהבתו אותנו, אז אם אין, לפיכך אני אומר שכל אחד ואחד מישראל חייב לומר מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי. הקשר בין הדברים לא מובן, המפרשים באמת מתחבטים איך להסביר את זה. יש כמה פירושים, אפשר לראות את זה. בתוך המפרשים של תנא דבי אליהו. אבל עצם העניין, מה זה חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם יצחק? לומר, נו אני אגיד את זה, מה זה שניים יקרא אחד תרגום? <אכת> חייב אדם לומר, חייב אדם לומר, כמו שהוא מביא בהמשך, בשבילי נברא העולם. נו <אכת> אני אגיד, בשבילי נברא העולם. מה הפשט חייב אדם לומר? מתי יגיעו מעשיי מעשי אבותיי אברהם יצחק ויעקב? <אכת> <אכת> משתמם אני אומר, חייב אדם לומר, לא בשבילי נברא העולם. אז כמו שהמפרשים אומרים פה, שככה חשוב אני כעולם מלא, לא אטריד את עצמי מן העולם בעבירה אחת. כמה אני חשוב, שבשבילי נברא העולם, כל מה שבראתי לכבודך בראתי. אז ככה הבן אדם מחזק את עצמו ולא עושה שטויות, לא עושה עבירות. אז נו, בסדר. אז בשבילי נברא העולם. אבל מה זה חייב אדם לומר... לא מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אמירה בעלמא תעזור? וחוץ מזה, אני יכול להיות כאברהם, יצחק ויעקב. אז גם בזה יש האמרי אמת, השפת אמת, כמה מפרשים דנים בזה, מנסים להסביר את הכוונה של התנא דווי אליהו. מה שאני ראיתי, רוב ככל המפרשים מסבירים ככה. חייב אדם הגאה, כך אומר גם המכתב מאליהו, לשון להגיע. זאת אומרת, כשהאדם יש לו איזה בעיה התנהגותית, השקפתית וכולי וכולי, הוא פשוט שם מול עיניו מה היה אברהם אבינו עושה. אתם יודעים כמה וכמה בעיות בחיי האדם הוא יכול לפתור אותן על ידי שהוא התבונן. מה היה אברהם אבינו עושה? הנביא אומר, הביטו אל אברהם אביכם. ואל שרה תחוללכם, הביטו, תסתכלו. כי האדם יכול, זה כן יש לו את הכוח מבחינת הגהל, להגיע, משהו, ללנגוע, ללא מעשה אבות... אדם לא יוכל להקריב את בנו לגבי, גם הוא לא יצטווה על דבר כזה ולא, אין סיכוי שנגיע לדברים כאלה. אז מה זה מתי יגיעו מעשיי, מעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב? אלא הפשט הוא שאדם בכל חייו צריך לשים, זה נקרא ספר הישר. לא לחינם מכל פרשה פה, ממעשה החסד. אברהם אבינו הוא נגד החסד, נקרא אחר כך על יצחק אבינו זה הגבורה, יעקב אבינו זה התפארת. כל, כל אב ואב מהאבות הוא הנחיל לדורות. את כל הגנים של האבות הקדושים זה נשאר בעם ישראל, כמו שחז"ל אומרים. מבני אברהם, מבני בניו של אברהם אבינו, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. את המידה של אברהם אבינו. דרך אגב, אומרים, אנשים מדברים, חסר לו בורג. היום ככה, זה, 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 בן אדם זה חסר לו בורג. מה זה בורג? זה ראשי תיבות. ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. זה באמת, חסר בורג לבן אדם. אם בן אדם לא רחמן, בן אדם לא ביישן, לא גומל חסדים, זה לא, לא מזרע של אברהם אבינו. שיתחיל לראות מה קורה איתו, יתקן את המידות שלו. בישנים, רחמנים, גאולי חסדים. זאת אומרת, כל מה שהאבות הקדושים מלמדים אותנו בפרשיות האלה, זה במקרו, פירוש הדבר, מה שקרה אצלהם בדברים שאנחנו לא מבינים. אברהם אבינו עומד בתפילה על סדום, על עמורה, אנשים גרועים שבגרועים. איך אברהם אבינו מתפלל עליהם, איך הוא מתחנן עליהם, וכולי וכולי. כל מה שהאבות הקדושים עשו נקבע לנו לדורות. ולכן, הפרשיות האלה הן לא סתם פרשיות שקוראים אותן וגמרנו, אלא פרשיות שצריכים לעמוד לנגד עינינו בכל שאלה וכל בעיה שיש לנו. על ידי שאתה מתבונן, וזה יש את הכוח, וזה מבחינה מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. אדם יש לו שאלה. אדם יש לו שאלה. איך אני צריך להתנהג? הרבה דברים הוא מעלה על דעתו, איך אברהם אבינו היה מתנהג, הוא פותר לו את הבעיה. איך האימהות הקדושות היו מתנהגות, הוא פותר לו את הבעיה. אני זוכר שפעם היה ויכוח אה, בין כמה אברכים אה, בכולל, יושבים, מפלפלים, והגיעו לסוגיה של אה, פאה נוכרית. פאה נוכרית. האם זה ראוי לבת ישראל, כשר, לא כשר, מותר, לא מותר, הרב עובדיה זכותו יגן עלינו מה אמר, רבנים אשכנזים, רבנים אספרים, פלפולים בהלכה. בא אחד, אמר משפט שכולם ככה עמדו בתדהמה, אומר את בסדר, הלכות, פלפולים, אפשר להגיד כל מה שאתה רוצה, אבל אני שואל אתכם, הוא בא ואמר את זה בכזה, בכזה דוגרי, בכזה יושר, שזה פתח את העיניים. מה אני שואל? תגידו לי, אני שואל אתכם, אם שרה אימנו הייתה בדור הזה, הייתה לובשת פאה או כיסוי ראש? עזוב אותך עכשיו מכל הספרים, סגור, אין ספרים בעולם, אין. אתה מה, מה, אתה מעלה, אתה מעלה על דעתך שחס ושלום שרה אימנו הייתה לבושה, מה שהשם ירחם, איך שלבושות היום נשים בעוונותינו, שהכיסוי ראש השם ירחם עליו? זה בדיוק מה שמוט... עזוב יש... עכשיו הלכתי, הלכה אפשר להגיד לכאן ולכאן, אבל אם אתה מתבונן, אתה אומר ריבונו של עולם, הייתכן? הייתכן כדבר הזה? פשטת את הבעיה. הביטו <אבית> אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, אומר הנביא ישעיה, זה ההפטרה של פרשת עקב, קוראים את זה בהפטרה של פרשת עקב. זאת אומרת, האדם בחיים שלו יכול לפתור הרבה שאלות, הרבה בעיות. יש לו בעיה עם השכנים. לא יודע, הוציא מרפסת, הוציא לו את העיניים, רב איתו. מה אברהם אבינו עשה עם לוד לא, בפרשה? הלו, אה, לא, אני לא באתי איתך פה על זה. עם הימין והשמין, עם השמאל והימין. ו... אז אני לא הולך איתך, בוא אנחנו ניפרד. לא רב איתו, לא התקוטט איתו. תגיד לי בבקשה מה אתה רוצה, אני הולך לכיוון השני. מה אברהם אבינו מלמד אותנו? יש דברים שהוויכוחים והכל, כמו שראינו נראה בהמשך, יצחק אבינו, ויסתמו פלישתים, נלחם, עד שחפר את הבארות, באים אלה, מה הוא עשה? בא אלה, יחפור שמה, ויחפור שמה, יחפור, עזב, לא יתקוטט, לא רב, לא הלאה, בן אדם יש לו נזק או משהו כזה, טוב, נו, תביעה ממונית זה משהו אחר, אבל הרבה הרבה דברים הם פשוט... סתם ויכוחים, סתם דברים, אין בהם לא שום תועלת. מה היה אברהם אבינו עושה? מה היה יצחק אבינו עושה? לכן נכתבו הפרשיות האלה. מבחינת דרך ארץ קדמה לתורה, ולכן אברהם אבינו, יצחק אבינו, כל אלה זה דרך, זה, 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 זה הוראה לדורות. לכן זה הכוונה שאני חושב, ראיתי את היסוד הזה, אומרים אותם המפרשים, אבל... אני לא חושב שיש פשט אחר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? אפילו, אז עכשיו מה זה לומר? חייב אדם לומר, כן, כן, אם אתה תגיד את זה, כל פעם, כל יום, לא יודע, כל בוקר, כל צהריים, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? עצם האמירה, חייב אדם לומר, תכניס לתודעה, כמו שהוא אומר בהמשך, חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. אותה הלשון. חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. נו, אני אגיד את זה, מה זה ייתן? ייתן הרבה מאוד. אם אדם יודע בשבילי נברא העולם, כמו שאומר פה המפרשים, אז אדם יעשה שטויות, יעשה עבירות. הרי אני פה כלי לבריאה, אני פה מחזיק את העולם, העולם כולו, כל הגלקסיה, כל שביל החלב, הכל נברא בשבילי, בשבילי נברא העולם. נו, אז אם בשבילי נברא העולם, אני אלך, יעשה דברים שאינם כהוגן, אז זה עוזר לגדלות האדם, יודע מה מעלתו, אם הוא יודע מה מעלתו, ממילא הוא לא עושה שטויות, לא עושה עבירות, כמו שהוא אומר פה. חשוב אני כעולם מלא, לא אטריד את עצמי מן העולם בעבירה אחת. מביא את רש"י בסנהדרין דף ל"ז, כך רש"י מסביר. פירוש הדברים, חייב אדם לומר, אותו הדבר, זה כלל נפלא מאוד, כלי עזר נפלא מאוד, איך לעבור את החיים האלה. ידוע שהחזון איש כותב, כתוב את זה בספר מעשה איש, פאר הדור, שמועה ידועה בשמו. שאלו אותו, מה האדם צריך לעשות בעולם הזה? אז הוא אמר שידע איך לעבור את ה-70 שנה, 80 שנה, בלי לפגוע באף בן אדם. לא אמר שידע את כל הש"ס בעל פה, לא ידע. תדע איך לא לפגוע בבני אדם. איך אתה עושה את זה? פשוט. מתי יגיעו למעשה אבותיי אברהם יצחק ויעקב? אם תמיד אנחנו שמים את הדמות, לא יכולים לתאר מי זה היה אברהם אבינו, אבל את המהלכים שלו, את הדברים שלו, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב, אומר לך, אתה פותר לך הרבה מהבעיות. זה השתבח. לכן כל הפרשיות האלה, כל פרשה ופרשה מלמדת. אם עשו ויעקב, אחיו ואני ברמאות, אה, כל, כל פרשה ופרשה. אם נשב על חומש בראשית שלוש שנים רצוף, לא נגמור. למה? כי באמת יש כאן הוראה לדור. לכן באמת רבותינו אומרים, שאברהם אבינו, המדרש אומר, האדם הגדול בענקים זה אברהם אבינו, שהיה גבוה בקומתו כנגד 74 אנשים, ואכילתו ושתייתו כנגד 74. דבר תמוה, מה זה אברהם אבינו כנגד 74 אנשים? אז ידעו השם חיים, בשם הגר"ח אומרים פירוש, כתוב בפרשת משפטים, שם על, על, על שבעים זקנים, כתוב שם, ויעל משה ואהרון ונדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה הפשט שם ויאכלו וישתו? ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו? יש שם את הרש"י, את האונקלוס, הגיעו לדרגות גבוהות מאוד. אברה, אה, אה, משה, אהרון, נדב ואביהו, שבעים מזקני ישראל, כמה זה ביחד? שבעים וארבע. אברהם אבינו היה שקול כמו השבעים וארבע האלה. אכילתו ושתייתו, הכוונה כמו ששם כתוב, ויאכלו וישתו. הגיעו לדרגה רוחנית מאוד, כמו שמסבירים שם המפרשים, לא כעת הרגע הזמן להאריך בזה, אבל מה זה שם בפרשת משפטים, שכתוב ויאכלו את האלוקים ויאכלו וישתו, ויאכלו את האלוקים ויאכלו וישתו. אז אברהם אבינו היה גדול כמו השבעים וארבע האלה. יש פירוש אחר. שמנוח, אני לא ספרתי, אבל ככה מפרשים, מנוח עד אברהם, למך ושת וכל אלה, כן, יש שם 74 שמות. לא ספרתי, אבל בסוף הפרשה הקודמת, כל התולדות, אז זה 74, אברהם אבינו היה שקול כנגד כולם, כי מנוח עד אברהם היו עשרות, עשרה דורות. בעשרה דורות האלה, מה שנראה בפסוקים של הפרשה הקודמת, 74 אנשים. אז זה כנגד אותם, כל הדורות האלה, אברהם אבינו. אברהם אבינו. אז זאת אומרת שאנחנו יודעים שאברהם אבינו מעלתו גדולה ולכן חז"ל אומרים על הפרש... שמביא את זה על הפרשה. אל, וזהו שאומרים אלוקי אברהם, זהו שאלוקים לא יקרא, ויכול חותמים בהם תלמוד לומר, והיה ברכה. בך חותמים. המפרשים הסבירו שהכוונה, מה העולם הרי עומד על התורה, על העבודה, על גמילות חסדים. במה חותמים את הגלות? במה? תלמוד לומר, ואהיה ברכה, בך חותמין. אברהם אבינו, החתימה שלו בסוף הגלות היא על העניין של חסד, בך חותמין. והידוע הרי שהאבות הקדושים זה לא סתם. אברהם, יצחק ויעקב, כמה אותיות זה? 13. אברהם 5, יצחק 4 זה 9, יעקב עוד 4, 13. וכן גם כן, האימהות הקדושות, אותו דבר. שרה, רבקה, רחל, לאה, הם גם כן שלוש ביחד 26, הם משלימים את השכינה הקדושה. אז זהו שאומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שאנחנו אומרים בעמידה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כמה זה? זה גם כן, אברהם, יצחק ויעקב אמרנו זה שלוש אלוקי, אלוקי ואלוקי, גם כן זה שלוש עשרה. זאת אומרת, למה אתה אומר יעקב, במקום שתגיד, תשאיר את אברהם, תשאיר אותו שיהיה, אתה צריך להגיע ל-26, תשאיר את אברהם שיהיה אברהם, בלי ה-A, ותגיד במקום זה ישורון, אני יודע, משהו אחר, תגיד ישראל, לא, במקום יעקב תגיד ישראל. יחול חותמין בהן, תמוד לומר בך חותמין. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. המפרשים הסבירו את זה באופן נפלא, על סוף. מה שקוראים בהפטרה. בהפטרה אנחנו נקרא, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל? אתה רוצה להגיע ל-26, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, יעמי, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, תספרו את זה 26 אותיות. אתה רוצה להגיע ל-26? למה תאמר יעקב ותדבר ישראל? במקום יעקב, תגיד ישראל. הוא אומר, לא, נסתרה דרכי, המשך הפסוק ככה, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מהשם ומאלוקי משפטי יעבור. זה הפסוק הראשון שנקרא בהפטרה. אז אם אתה רוצה להגיע ל-26, תגיד, אה, ישראל? למה תאמר יעקב ותדבר ישראל? במקום, במקום יעקב תגיד ישראל, אברהם, תעשה אותו אברהם, ואז תגיע ל-26 על ידי כך. ולא, אם אני אגיד ישראל נסתרה דרכי מהשם, יהיה לי במקום 26, יהיה 27. אז רואים שהכל זה מדוד וספור, שאנחנו אומרים בתפילה שלוש פעמים ביום, בעמידה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, זה י' כו' כ', זה השלמות של השם יתברך, כמו שהוא אומר פה, שקדוש ברוך הוא אישרה שכינתו מרכבה לשכינה הקדושה. אז, <אז, <אז יהי רצון שבעזרת השם יתברך נזכה שהאבות הקדושים... הזכות אבות, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, זאת רבותינו אומרים, תמה זכות אבות, אבל ברית אבות לא תמה, נדבר על זה בפרשיות האחרות, יש לנו את האבות הקדושים, יהי רצון שיגנו בעדנו, יתפללו בעדנו, על כל המצב שאנחנו נמצאים, נמצאים גם היום בליל רחל אמנו, עוד היינו צריכים להאריך, להסביר עליה בזמן קצר, רחל אמנו שהלכה וביקשה מה, מהקדוש ברוך הוא לרחם על עם ישראל, יהי רצון שתעמוד בתפילה גם עכשיו. על כל המצב נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.